בפרקים הקודמים בקדברה, בערוץ טיניק. ואת היחידה שמודעת לכל זה? אני לא מאמינה, אתה חושב שאני ממציאה? תקשיבי, עמית, אנחנו במדבר. במדבר לפעמים מקבלים מכת חום, ומכת חום גורם קצת להזיות. אבל לקחתי לך את זה בטלפון. טוב, תקשיבי, אני לא יכול לבוא למפקד שלי להגיד לו. הדודה שלי אומרת שיש לה בנות עם כוחות על בקיבוץ. יפה, אני רואה שכמעט סיימתם לסדר את הסטודיו. כן. ההורים מצודרת חדשה, היא מגיעה מחר. יופי, אז תגיד לה שתביא יוגה. עם 17 נרות לדקל. שכחתי מזה לגמרי. תעשה לו איזה פעילות. אולי תארגן אותי ולשטח. לא, כבד עליי להרים את זה עכשיו. בקטנה, רק קירקי ולילה ואנחנו. אלה שבת לי פה על טבעי שאתה לא מכיר. אבל למה הוא צריך לישון אצלנו? זה רק ליום אחד, זה עד שהוא ימצא את הכדור. מצד אחד אתה לא סומך עליו, ומצד שני אתה מביא אותו לישון מטר מהחמל של הלוויים. אם אתה יוצא כל כך מוקדם. אם זה משהו שקשור להיום, אז אני לא רוצה לדעת. לא, לא שאלתי כלום. אז אני מקווה שהיום הזה ישתפר בהמשך. למה? יש משהו מיוחד היום? לא. כלום. אני לא הספקתי להגיד לך עדיין יום... יום הורים. יש עוד מעט יום הורים. עברו כבר 100 שנה. כמה זמן אני צריך לשלם לו את הטעות? אנחנו לא יכולים להשאיר אותה פה לנצח. היא חושבת שאם אנחנו לא מזדקנים, אז גם היא לא. היא לא מבינה שהיא פה באמת 100 שנה. את יודעת שברגע שהיא תצא החוצה, היא תחזור לגיל האמיתי שלה ותמות. בבקשה, תמצאי דרך להשאיר אותה פה. בשבילי. לוק הרגע דיווח לי שיש שני נגועים חדשים בקנען. דקל ושרון לוי. צריך לטפל בהם? כי אני יכול ללכת לשם עכשיו. הכל בסדר, אולי. אני מטפלת בזה עם לוק. לוק, הבלת אותי. מה אתה עושה כאן? מצאת את הכדור? גילית משהו? לא. אתה מחפש מישהו? אותך? מה... נכניס את הכל וזהו. נכניס את הכל. אני לא מצליח להבין איפה הוא. הוא היה אמור להיות פה לפני שעה כבר. אולי הוא התבלבל והלך הביתה? טוב, הוא לא עונה. עוד קצת בחום הזה והדבר הזה נהיה שלולית. עוד יום בסטודיו. רגע, חכה. חכי פה רבע שעה, אני חוזר. עמית? מה קורה? למה את עמדת שם? זה בסדר, אני בסדר כאן. האמת שכבר ממש מאוחר, נראה לי שאני אזוז. לאן ממהרת? חשבתי לנסוע לאוניברסיטה, לחפש את אוריה אטלס. לא נראה לי שכבר תספיקי היום. לא. אז מה אתה עושה פה? אתה אמור להיות עכשיו בבורות לחמיץ. כן, אני יודע, אני לא... אני לא זוכר למה באתי לפה בכלל. גם אני לא, אבל תורנות זו תורנות. כן, אני הולך. נו, קדימה.
היא בדרך. תהיו מוכנות. אריאנה אמרה לי שאתה מחפש אותי. אני באמת יכולה ללכת? כן. הבנו שהגיע הזמן. תודה, אוליבר. אני ממש מתרגשת. לא שאני כל כך רואה אתכם, אתם באמת ממש נחמדים והכל. אבל אני כבר מחכה לראות את המשפחה שלי ואת החברים שלי. שנתיים זה בכל זאת המון זמן. זאת אומרת, 100 שנה בזמן מליפיקים, אבל שנתיים בזמן בני אדם, אז... זה ברור, אנחנו לא לילבים. מתגעגעת לכל כך הרבה דברים. לראות את הים, להריח שושנה, לאכול אפרסק. תכף אני אקח אותך החוצה ותוכלי לאכול כמה אפרסקים שאת רק רוצה. בואי תתני לי חיבוק פרידה. בטח. תודה על הכל. עכשיו את שוכחת שאת בת אנוש ושאת היית כלואה פה. מרגע זה את מאמינה שאת מליפיקית בדיוק כמונו ושנולדת ללא כוחות. תשכחי מההורים שלך, מהאחים שלך, מחברים שלך. לא תזכרי שום דבר מהחיים שהיו לך בחוץ. קלארו. אריאן אמרה לי שאתה מחפש אותי. כן. אולי תעזרי לאמילי לקלף את תפוחי האדמה? בטח. זהו? כן, אני מקווה שזה יעבוד. אבל אתם חייבים לשתף פעולה. זה בסדר, אנחנו יודעים בדיוק מה להגיד לה. מה? זה כל מה שעשית עד עכשיו? אתה יודע איזה יום היום שככה שלחת אותי לנקות את הבורות תחמיץ? הכי חם פה... אגב! נראה לך ששכחנו? אז עד בקבר. שלום. יו, תודה. אני לא אומר, מסתובב. גדול. מזל טוב. מזל טוב, דוק דוק. וואי, היית כזה מסכן לבוקר, אבל הם השביעו אותי לא לגלות. דקל, אם עדיין לא הבנת, אנחנו יוצאים לשטח, עכשיו גם תקבל את כל המתנות שלך. מה שאתה חכי, תני לאכול ביס מהעוגה הזאת. עוד מעט, בואו. תקדמו, אני מתארגנת כאן ובא. איזה קוד שהוא הכניס מקודם. עזוב רגע את הקוד. מה הוצאת ממנו כשהפנטת אותו? יש כמה מאות לוויים. כמה מאות? והם כולם מסתובבים וצדים על טבעי? אני יכול להשיג את השמות שלהם, אבל לפי מה שהבנתי הם מפוזרים בכל העולם. אני אמשיך את זה מפה. אתה תתרכז במועלת. כבר הצלחת להפנט את הקדברה השנייה? לילה? אני עוד עובד על זה. אז קדימה. אין לנו רגע לבזבז. חמודה, המחושים האלה. כן, חשבתי שזה יהיה נחמד. ממש. אהבת את המטלה שלי? ברור. מי לא אוהב כובע עם השם שלו בציורים? רגע, אתה רציני שאתה עורד עליי? כי לקח לי המון זמן לצייר את זה. זה שאת ציירת את זה, זה יותר שווה מהכל. אבל עכשיו אני צריך חולצת דקל להביא. זה כבר תלוי אם תהיה נחמד. מה קורה? אני לא מרגישה כל כך טוב. בואי. יש כאן צל. איפה יש לך משאף? לא, זה לא קשור לנשימה, יש לי שחוק. אני פתאום. לילה, תרימי לי את הרגליים. עמית. רגע, אבל צלי מהמים, תביאו למים. עמית, איפה שם את המים? אני ראיתי אותם ממש לפני שיצאנו מה...
עמית. צופות אהובות וצופים יקרים, אם גם כל החברים שלכם נסו לטיול זוגות רומנטי, ורק אתם נשארתם בבית בלי שום דבר לעשות, תגעו אותי ב-Living with Libby, ואולי תזכו ב-20% הנחה על כל קולקציית משקפי השמש של אופננה, המקום שבו פשן וסטייל נפגשים. מה, אתה כאילו לא קולט שאומרים לך לזוז מהדרך? סליחה, אני לא מבין מה... לא! מה זה, מהקולקציה החדשה של ברלין בויס? אה? המכנסיים המוש האלה, זה בדיוק מה שג'יין סלנסר לבש השבוע, בשבוע האופנה בפריז. רגע, איך השגת אותם? כמה הם עלו? איך אני משיגה כאלה מהר? תקשיבי, אני בסך הכל מחפש את חדר האוכל, אמרו לי שהוא נמצא כאן. שום אוכל, אתה לא הולך לשום מקום עד שאני מצלמת אותך לבלוג שלי. עד שמגיע מישהו עם כזה רטרו שיק לחור הנידח הזה, וואו. איך לאף אחד אין מים בתיק, איך? אני חושבת שהשארנו אותם בבורות החמיץ. נגמר לי. זה ייקח שעה להגיע לשם. אין לנו שעה, היא חייבת לשתות עכשיו. חכו שנייה, אל תלחצו. אני אעשה לחש. לילה, קחי רגע צעד אחורה. קירקי, את לא יכולה להתחיל לעשות לחשים בשביל כל שטות. תראי אותה, היא מיובשת לגמרי. מה אם מישהו יראה אותך? מי יראה אותי? הציפורים? עמית גם ככה מעולפת. אני עושה לחש, קחי צעד אחורה. על הקאטו. אלה מים נקיים? כן, אלה מי תום. תעד לכיוון הסבואר. תנסי להעלות את ההולוגרמה של המועלת. זה בסדר, זה קורה. יש מליפיקים שנולדים בלי חיבור לסבואר. ואם אין לי את זה, מה אני אמורה לעשות כל היום? מה, לעשות כביסה ולנקות צירים? את צריכה להמשיך להתאמן, בסוף זה יגיע. תראה, עלתה עוד קריאה בסבואר. יש נגוע חדש, מתי היא כבר הספיקה? לוק לא אמור לחסל אותה כבר? הבנתי שהוא מתעכב, אבל בינתיים קירקי מייצרת עוד נגועים. אנחנו צריכים לדווח על זה לאריאנה מיד. צופים מוזנחים וצופות חסרות טעם. תתעוררו על החיים שלכם ותבינו. ככה נראים אנשים שרוצים להיראות שיק גם בקיץ המקומי הלוהט. אז קחו דוגמה לשיק בלתי מתאמץ מ... לוק, שהגיע אלינו לקיבוץ, כי אני בן דוד של דקל ושרון לוי. לא נכון. מה, אני גדלתי איתם כל החיים. איך זה שהם אף פעם לא אמרו לי שיש להם בן דוד כזה הורס? אנחנו פשוט גרים רחוק, נורא אחד מהשני, אז כמו שיצא לנו להתראות. כן, רואים שאתה לא מכאן. רגע, אז מתי אתה פה? כי אני פנויה עכשיו. כאילו, לא פנויה בקטע של אין לי חבר, למרות שאין לי, אבל פנויה בקטע של אין לי מה לעשות, והייתי שמחה לראות לך את הקיבוץ. לא, זה בסדר, דקל כבר הראה לי את הקיבוץ. איפה אמרת שהחדר הוא אוכל? הוא... ישר עד הסוף מימינה. תודה. אבל חכה, מה אתה עושה אחר כך? Thank you.
מריאנה? מריאנה, תקשיבי, את לא מאמינה מה ראיתי בסבואר. יש לנו נגוע חדש. אמא? אמא, את פה? שלום, אני צלצלתי בבוקר לגבי חבילה שיש לי עבור אוריה אטלס. כן, אני רציתי לדעת את איזו שאפשר להגיע למעבדה. הבנתי. טוב, אני כבר אבוא מחר, תודה. גם לי רק. בואי, אל תשכחי יותר את יום הולדת שלי. מזל טוב, דקל. אז לפי הנשיקות אני מבינה שכולם ברלקס ושלא כבר מצאת הכדור. האמת שאנחנו לא יודעים, עוד לא דיברנו איתו היום. קחו את הזמן, זה רק החיים של אוג. אבי. בכל מקרה, אני צריכה את הגנרטור מחר, אני מארגנת מופע סטנדאפ לאוג. אוקיי, אבל למה? כי אני רוצה להראות לדליה שאני עושה משהו בשביל לעזור לאוג. ואני לא בדיוק יכולה להגיד לה, תרגי, מליפיק מסתובב בכנען עם לוי וקדברה, והם תכף הצילו את הבן שלך. בכל מקרה, מחר אתם בגנרטור, צורכים מרוב צחוק כל פעם שאוג פותח את הפה. מה, הוא עד כדי כך גרוע? בכלל לא. הוא עדיין נורא מצחיק. פשוט איבד את הביטחון לגמרי, אז הוא מחרב לעצמו את הבדיחות. אבל אתכם זה לא מעניין. מצחיק, לא מצחיק, אתם צוחקים. זה ברור? תגידו גם לכל החברים. הלוואי שהמופע הזה יעזור לו להיזכר במישהו היה, כי בינתיים אני לא רואה פה את הכדור הזה שאמור להציל אותו. את רואה שאת בסדר? כן, כן, זו הייתה סתם איתי פשוט, אני מרגישה הרבה יותר טוב. אתה יכול ללכת מפה הביתה, אני כבר אסתדר מפה לבד. אבל אני רוצה לעבוד אחד הבית. אבל אמרת שהדיירת של ההורים שלך צריכה להגיע, אתה אמור לתת לה מפתחות, לא? כן, אבל אני יכול לדחות אותה עוד קצת, או להגיד לי מישהו אחר שיעשה את זה. אני ממש 100%, תלך, חבל על הבלגן. הסתובבתי קודם בקיבוץ, אבל אתה יודע את זה כבר לא. אתה בכל זאת זר, ואני לא יודע עליך כלום. זה כזה בסדר, רק עליי לא באמת מפריע לי. אתה עדיין מרגיש שהכדור נמצא כאן? כן, 100%, אני רק לא יודע איפה. ואיך אתה אמור בדיוק להבין את זה? אני מרגיש את זה. מרגיש את זה בכל הגוף. אין רעד כזה ברגע שמתקרב לכדור. תגיד, זה בסדר אם אני אשאר שם אצלכם עוד כמה ימים, או... אני יודע, נראה לי שכן. יופי, תודה, אני אשמח להחליף כמה בגדים. אני לא החלפתי את החולצה הזאת מהם שהגעתי. הבגדים שלי בכביסה, אבל יש פה חנות בהמשך. תודה. שרון התעקש ללוות אותי כמעט על הבית. תראי את זה, תגידי לי מה את חושבת. מה זה? הסיכום אירוע. אני הולך לשלוח את זה למפקד שלי, רציתי שתעברי על זה לפני שאני שולח. אתה מצרף לזה את החומרים שצילמת? ברור, אחרת מי יאמין לי בכלל. אמרתי לך. גם אתה חשבת ששיקרתי, ועכשיו אתה רואה שכל מילה הייתה אמת. היא לך את האמת כשהיא עשתה את הדבר הזה עם המים, השתכנעתי סופית. תכף גם כל העולם יאמין. קבעתי פגישה עם מפקד התחנה, אמרתי לו שיתגלח טוב טוב, שלמה הערב הוא הולך להוביל מסיבת עיתונאים במהדורת חדשות מרכזית.
ליאן? היי, אני שרון לוי, הכניסה לבית זה מכאן. צריכה עזרה עם המזוודות? לא, אני מסתדרת, תודה.